אני יודע שאתם יודעים שאני יודע שאני לא יודע כלום, אבל ולוג ראשון שלי, בו! אני הולך להראות לכם איך זה לקבל 100K בארץ. גוגל אמרו לי בוא לתל אביב עכשיו, אז אני רץ לתל אביב, בום! טוב, אני נכנס לתוך האולם, אני מקווה שיהיה פה קפקוף. אני יכול להיכנס בבקשה? תודה. היי, נדב! יש נדב פה! נדב! בן קיסר פה, בן קיסר פה. מה יש פה? בבקשה תגידי מה יש פה, נו! די, די, די! אנשים קצת מתחילים להפחיד אותי, ואני מת לתשובות. טוב, אני נכנס לאולם. סליחה? מה יש פה? מה? נדב, מה אתה עושה פה? איך הוא הגיע לכאן? תשמעו, זה משוגע כמה אנשים הגיעו לכאן. אני בהלם של החמאס. אני מת כבר לראות מה עושים, אני מת לראות מה הכינו לי. ויש כאן מלא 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 דברים ומלא אנשים מכל התעשייה, זה מפחיד רצח. מוזר מדי מה שקורה פה. אנשים מתעלמים ממני. כאן נונסטופ. בן קיסר פה! לאן אתה הולך? נו, תספר לי, תגלה לי מה יש פה! מה הפואנטה של כולם לברוח? יו, מיכאל ספיר, מיכאל ספיר, מה יש פה? בן קיסר פה. מה יש לאנשים? אתה יכול לדבר איתי בבקשה? מה אכפת לך? אני? נו, אני לא מבין מה קורה פה, מעצבן אותי רצח שיש אוטו בתוך כולם? נדב פה! נדב, תסביר לי כבר מה יש פה, בבקשה. מה עושים כאן? בוא נראה, יש פה... טוב, שעמם לי רצח, אני לא יודע מה עושים פה ואני מתחיל להתעצבן כבר. אני אקרא לרחום. רחום, בוא לפה באפקט. מה אתה צריך? למה באתי? למה גוגל קוראים לי לכאן? ברוך הבא, קיסר, קבל כל זה שלך. 100,000 שמח, גבר. הכנו לך מעבדת סאבים, אחי. אם אתה שותה את זה, אתה במאה 100,000, אתה במאה 100, לא רע. כשספייסי קראפ עקף פתאום את גיא טיווי. בנו לך סל, גבר, סל. מה? סל בטעם קולה! להתמודד מול... ולפה בן קיסר בנינו לך עמדת גיימינג! לא! איפה זה? איפה הכדור? לא! קיסר, אפילו עמדת קפוארה! קיקים, אחי! קיסר, הקייטרינג הכי טוב בעולם! תראה מה הבאתי לך! שמרתי את הכי טוב לסוף! פה, מייצרים חברות שלך, קבל את הדיטיילס, מותק! טוב, אתם כאן איתי בבלוג של בן קיסר. אוקיי, פה אנחנו רואים כיסאות צבעוניים, סבבה? טלוויזיה! מה? אני לא מאמין! מה אתה משחק? מה זה, מייפל סטורי? מה זה, קלאש אוף קלאנס? אני בשוק, כשאני רואה את בן קיסר, בכבודו ובעצמו את הקיסר הגדול! או יא! עוד אוכל קיסר! מור פוד! בום! השגנו לך גם אוטו, אחי! כל הכסף של סטטיק וזבנה לקחו לך, הנה! קפוארה! בן, בוא לבמה, עכשיו! למה? מה קרה? למה? טוב, אני הולך לעלות לבמה! לא, עכשיו! תקשיב, בוא נשב קודם, אוקיי? בן קיסר, אנחנו אוהבים אותך רצח, הגעת ל-100,000, אז הכנו לך מלא מלא הופעות. בן קיסר, חזק בפרודיה. פרסומות, קליפים מילוליים, אתגרים ומלא שיתופי פעולה עם כוכבי יוטיוב אחרים. הקליפ המילולי שלו לטודו בום זכה ל-5.8 מיליון צפיות. שלו! וואו, תשמעו, אני מתרגש רצח. תודה רבה לכולם. זה מטורף, זה הדבר הכי יפה שיכולים לעשות לי. אני חייב למצוא את רחום, הוא מטורף. איך הוא עשה את הדבר הזה? אני לא מאמין. רחום! מה אחי, מה? איך לעזאזל השגת את גוגל, ואיך השגת לי בטן פליי? אני לא מאמין! 100,000 שמח, גבר! ביי, תודה! ללחוץ!
לקפוץ!